גולסה, כדור טוב לחמד, וחמד עושה את זה! שער גדול של ישראל, שער גדול של תומר חמד! 1-0 בדקה 25, הפעם ההגנה המקדונית מפקירה. חל, בן חיים, דיבת, בן חיים, עכשיו היא הפקירה, איזה גול גדול! 2-0 לנבחרת ישראל, טל בן חיים מראה לנו שוב ושוב כמה הוא נפלא בתקופה האחרונה, איזה שער חכם! איזה שער חכם, 2-0, הנה אנחנו יודעים להפקיע, דוניה, ספירובסקי, והביטה הזאת הולכת נימה, 2-1, מקדוניה בחיים, הזהרנו מפניו, ואיליה נסטורובסקי מעניש, אי אפשר להחמיץ כל כך הרבה, ריכוז של גורש, יעניק לנו ניצחון כאן בסקופיה, והוא עושה את זה! והוא עושה את זה, דודו